תראו, יש כאן אירוע מגה אסטרטגי. הרשות הפלסטינית במאמצים מרוכזים עם הרבה מאוד כסף ואנרגיה מנסה להשתלט מזרחה, לייצר רצף טריטוריאלי גם מצפון לדרום, גם ממזרח למערב, לקטוע את הרצף שלנו. יש כאן גם פגיעה מאוד מאוד קשה נופית, באחד האדורים אני חושב הכי ערכיים, חשובים במדינת ישראל. אנחנו החלטנו להפוך את הגלגל הזה לאחור. המשך להחלטת הקבינט, אנחנו הולכים להיכנס כאן עכשיו תקופה ארוכה של ריכוז מאמץ, של אכיפה, של הריסות. אנחנו נחזיר כאן את המצב לקדמותו. אני רוצה להודות מאוד לכל אנשי המנהל האזרחי, לאנשי צה"ל, לשר הביטחון, לשיתוף פעולה מלא, לאנשי מנהלת ההתיישבות, לאנשי המועצה האזורית. אנחנו מפשילים שרוולים, מה שהיה הוא לא מה שיהיה. מדינת ישראל חוזרת להיות בעל הבית בשמורה ההסכמית, דואגת לאינטרסים שלנו בכל הכוח.